לאחרונה פרסם משרד התרבות והספורט תקנה חדשה שנועדה לאפשר למוסדות תרבות בפריפריה ליהנות מתקציבים נוספים. תקנה נועדה ליצור העדפה מתקנת ביחס למוסדות התרבות במרכז הארץ. מברור שעשה מרכז מוסאוה לזכויות האזרחים הערבים בישראל, תנאי הסף של התקנה משאירים בחוץ את מוסדות התרבות הערבים. הקריטריונים האלה, כפי שבאו בתקנה, בעצם מלכתחילה הם יוצאים את כל מוסדות התרבות הערביים מכלל האפשרות להגיש בקשות בהתאם לתקנה. לכאורה, משרד התרבות והספורט התקין בעבר תקנה, מספר 73, שנועדה להקצות תמיכה ייחודית למוסדות התרבות הערביים. אך בפועל רק 3% מכלל תקציב התרבות במדינה מופנה לחברה הערבית, המהווה כ-20% מכלל הציבור בישראל. כבר בשנת 2008 קבע מבקר המדינה שמוסדות התרבות הערביים סובלים מחוסר תקצוב. אנחנו כבר נמצאים בהליך של עתירה בפני בית משפט גבוה לצדק, נגד משרד התרבות והשרה לימור לבנת, שאנחנו מפנים שם על כל תהליך השיטתיות בהפליה נגד החברה הערבית, ואנחנו מבקשים להקצות תקציבים מתאימים לאוכלוסייה הערבית. במשרד התרבות והספורט סירבו להתראיין ולהגיב לטענות. אפשר לדעת למה אתם לא רוצים להתראיין? מהמשרד נשלחה תגובה בכתב המפרטת אילו תקציבים ניתנים למוסדות תרבות ערביים, אך ללא התייחסות לעניין האפליה.